מי שעוד מקיים תחרות אפליקציות בעניין הזה בתחום הניהול הפיננסי בשם בנקאפ הוא בנק הפועלים. אנחנו אומרים בוקר טוב לנדב יור, מוביל יוזמת התחרות הזאת. אנחנו יצאנו ביוזמה חדשנית שמציעה לכל ציבור המפתחים, יזמים, סטארט-אפיסטים, לפתח אפליקציות מובייל ולהשתמש במידע וביכולות שיש לבנק. אני כאן בהזנקת תחרות הבנק אפ, תחרות של אפליקציות בנקאיות. בפעם הראשונה בנק הפועלים פותח את מסד הנתונים שלו וקורא למפתחי אפליקציות מכל הסוגים לבוא ולפתח אפליקציות. הרבה מאוד מפתחים, הרבה רעיונות. על הגל הזה אנחנו פותחים את המערכת שלנו בצורה שתאפשר למפתחים לייצר אפליקציות פיננסיות. האוסף הזה של המוחות המבריקים האלה, זה מה שעושה את ההבדל. תודה רבה שהגעתם, אנחנו מאוד מתרגשים שיש פה כזאת הענות גדולה. אם תדברו עם המומחים, עם האנשים שמקודדים, שבונים את התשתיות, עם המומחים הטכניים הכי חזקים שיש לנו בבנק. אנחנו נמצאים בירושלים, במחנה האימונים של בנקאפ, תחרות האפליקציות של בנק הפועלים. במיוחד בישראל זו הפעם הראשונה שבנק למעשה חושף דאטאבייס ומזמין מפתחים לפתח על סמך המידע הזה שהוא חשף. אנחנו פה בסטארט-אפ ניישן, יש פה מוחות מדהימים במדינה הזו. נכנסים לאתר www.bankapp ובנק.app, נרשמים לתחרות. ומי שזוכה? ומי שזוכה, תיכנסו לאתר ותראו.